מה קורה, אבי ראפ? עשיתי ראפ, אין לי אוויר. טחנתי רבע קילו, אז קניתי ארמדילו. הקהל בבית, מי עומד? אתם אומרים שנצליח? גרד או סוויצה? עושה מלא פדיחות, אין מה להגיד לו, היי. איש העכביש מכר לי קיר. ככה יאנג, אחי, ככה סקיר זה קל. רגע, זה אפשר? תנו לי, יא לי חם, קופץ לים עם ספידו. שנייה לפני... גל שרון, התגעגענו אליך, היית חסר לנו? טוב שהגעת הביתה. רבע קילו מריחווינה בשבועיים. אחי, אבל הייתי פה בשידור חי, לא רוצה להפריע לאווירה. אהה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 ה